שלום, אני איה. אני בת 24 מחיפה. כבר 3 שנים מאז השתחררתי מהצבא, ואני מרגישה שאני נשארת באותו מקום. כן, לקחתי משימה תנועתית. הצטרפתי גם לצוות נחשון, אני גם במנהיגות שכבה. אבל עדיין שום דבר לא משתנה. אני לא מצליחה לבנות תנועה, לא מצליחה להתפתח. אני צריכה לתת פרספקטיבת עתיד לחניכים שלי, ואין לי לחץ כזאת. אני עצבנית, אני לא מצליחה לבנות תנועה, ובטח שלא להשפיע על החברה הישראלית. לא מצליחה. לבקש הכוונה מהמדריכים, זה כבר לא נעים. אז בחרתי לעשות מעשה. אני וכמה חברים טובים שלי החלטנו להקים מבנה לתנועת הבוגרים. ישבנו, חשבנו, יצרנו, בנינו, פירקנו, שוב בנינו. בסוף משהו התבשל, בית היוצר, גם בית וגם יצירה. בן אדם משתחרר מהצבא והוא חלק ממשהו. הוא יכול לשאול שאלות, הוא יכול לבחור כל מיני בחירות, אבל הוא חלק ממשהו, יש לו שותפים, וזה מרגישים את זה, כאילו יש לזה השפעה, וגם יש לזה כוח. זאת פרספקטיבת עתיד. אז מה היה לנו מאז שהתחלנו? מחזור למידה על כלכלה, קמפיין תנועתי בבחירות משוגע, שאלת שאלות על החיים שלנו, הקמת המרכז המשאבי, פאקינג לחלום את המעשה התנועתי החלוצי בארץ ישראל. איה, חזקה על חניכים! אני רק רוצה מה שטוב לי, וכולנו מחליטים על זה ביחד. בית היוצר טוב לי. בית היוצר טוב למגשימים. אז בואו לסמינר. מה מחכה לנו שם? יומיים של חשיבה משותפת על העתיד של כולנו. מסיבה שהיא ערב פורים שהיא מסיבה. קבלס משוגע עם שירים שכתבנו. אין מה לעשות, בית היוצר טוב לי. זה החיים של כולנו. מי שלא מגיע יקבל את החיים שלו במייל.